אני רוצה להזמין את הדוברת הבאה, קצת בכיוון אחר, את עורכת דין, טליה אגמון, המשנה ליועץ המשפטי, משרד הבריאות, ואנחנו נעבור לשמוע קצת על המצב החוקי של עריכת גנים בארץ. בוקר טוב. תודה על ההזמנה לדבר על הנושא שהוא באמת מרתק, ותודה לאפרת על ההקדמה שהכניס אתכם קצת להבין על מה אנחנו הולכים לדבר עכשיו. אני אדבר על עריכת גנים והחוק בישראל. אני אוהבת בדיבורים שלי על גנטיקה, לדבר הרבה מאוד על האתיקה, ואני אשאיר את זה היום למישהו אחר. אנחנו נדבר טיפ-טיפונת, ממש בקטנה, מה זה עריכת גנים בתפיסה הציבורית, כדי להבין אחר כך מה החוק אומר, למה הוא אולי אומר את זה, ואחר כך נראה מה אולי צריך החוק להגיד, שזה כן יותר מתקשר לדיונים האתיים, כי הרבה פעמים הדיונים האלה, הציבורים והאתיים, מכתיבים בסוף מה יגיד החוק. אז מה בעצם עריכת גנים? אנחנו שומעים בתקשורת פה ושם, יש כותרות, מה שפעם דוקטור זלינה בן גרשון אהבה לקרוא לו סיינטיפיק ידיעות אחרונות, על העריכה של התאומות, כן או לא היה, שאלה מצוינת, ושאלות, האם נוכל בקרוב לתקן את הגנים שלנו כדי להעלים מחלות כל מיני. זה פחות או יותר כל מה שאני אגיד על עריכת גנים, כי זה לא המקצוע שלי. אז מה בעצם אומר החוק בישראל על עריכת גנים? האם בכלל הוא אומר משהו על עריכת גנים? והחוק הכי קרוב לדבר על הנושא הזה הוא חוק עם שם ארוך, חוק איסור התערבות גנטית, שיבוט אדם ושינוי גנטי בתאי רבייה, שנקרא לו בקיצור חוק השיבוט, שנחקק ב-99 ותוקן מאז כמה פעמים. הוא חוק שנחקק בלב הדרמה הגדולה של מיפוי הגנום האנושי ושיבוט הכבשה דולי, ובכנסת נאמרו אמירות על מעשים נוראים ואיומים של שיבוט קופים וחיות. והחוק הזה נחקק, אבל הוא עשה את זה מאוד בזהירות. איפשהו פה הכנסת ניסתה להיות זהירה, מאוד בלחץ של אנשי המדע והאקדמיה, והחוק אומר שיש לו מטרה. המטרה שלו היא לא לעשות כל מיני סוגים של התערבות גנטית בבני אדם, לפי ההיבטים המוסריים, המשפטיים, החברתיים, המדעיים, אבל אנחנו רוצים לשמור על כבוד האדם, אבל לא לגמרי לגמרי לעכב את המחקר. מכירים בחופש המחקר ומתחשבים בו, ובצורך שהוא משרת לקדם את הרפואה. איזשהו איזון. פטנט נוסף שבו נעשה האיזון הזה בין השיקולים המוסריים, חברתיים וכולי, לבין הצורך לקדם את המחקר, זה שהחוק הזה נחקק בתחילה כחוק זמני, מה שנקרא במשפטית הוראת שעה. בפעם הראשונה חוקק לחמש שנים, אחר כך הוא ערך, שונה קצת, הוא ערך שוב, שונה קצת שוב, כיום הוא עומד בתוקף עד מאי 2020, זה עוד שנה, תכף נראה איך זה משפיע גם עלינו. מה בעצם החוק אומר? מה הוא אוסר לעשות? הוא חוק לא מאוד ארוך, הוא אוסר שני דברים. במשך תקופת תוקפו הוא אוסר לעשות שיבוט אדם, שמוגדר כ-Human Reproductive Cloning. בתיקון שנעשה ואחר כך בוטל, התייחסו ממש לשיטה, לטכנולוגיה של השתלת גרעין, וזה בוטל. חזרנו להגדרה מאוד כללית. כל דרך שבה אפשר ליצור אדם משובט, זהה לאדם אחר, היא כרגע עקרונית אסורה, אני לא אדבר על זה יותר מדי, רק שתדעו שזה קיים. הדבר השני שהוא אוסר, והרבה אנשים שוכחים את זה, זה לעשות שימוש בתאי רבייה שעברו שינוי גנטי בכוון קבוע, באנגלית מופיע המונח germline gene therapy, במטרה לגרום ליצירת אדם. יש פה גם איסור של פעולות מסוימות, אבל חשובה מאוד המטרה שבסוף, וזה חשוב להבין את זה, וכמו שאמרתי, זה מועד תוקפו של החוק, 23 במאי 2020. אם לא נעשה כלום, ב-23 במאי 2020 יפקע תוקפו של החוק, ולא יהיה בישראל לא איסור על שיבוט, ולא איסור על מה שאני אקרא לו, ממש בקיצור, הנדסה גנטית, עריכת גנים וכו'. מה העונש שצפוי למי שמפר את החוק? אז זה עבירה פלילית חמורה, זה עבירה בקטגוריה שנקראת פשע, מעל 3 שנות מאסר, מאסר עד 4 שנים, או קנס די גבוה, למרות שאני באמת לא יודעת, אם יש רווחים עצומים בעניין הזה, יכול להיות שזה לא כנס מספיק גבוה, זה בערך 1,400,000 שקל. עדיין לא תפסנו אף אחד, לא האשמנו אף אחד, לא יושב אף אחד בכלא על הדבר המסוים הזה. אבל החוק משאיר עוד פתח.
והוא אומר ששר הבריאות רשאי להתקין תקנות, בלבד שהם לא יפגעו בכבוד האדם, שבהם הוא יכול להתיר את עשיית הפעולות האסורות האלה, בתנאים כאלה ואחרים שהוא יקבע, וזה איזשהו פתח שאומר, אנחנו לא רוצים לחסום את הדלת לחלוטין, אפרת הדגימה את זה מאוד יפה בסוף השיחה שלה, לא סגרנו לחלוטין את הדלת בישראל, לא בפני שיבוט ולא בפני הנדסה גנטית, אפשר לעשות מחקרים. עכשיו תשאלו אותי, יש תקנות? התשובה היא, כמו שאוהבים אצלנו להגיד, כן ולא. אין תקנות מכוח חוק איסור שיבוט, אבל יש לנו את ההיסטוריה, תקנות בריאות העם, ניסויים רפואיים בבני אדם, שמסדירות את העריכה של מחקרים רפואיים, כאשר אנחנו מתעסקים עם בני אדם ועם חומר אנושי. ניסוי רפואי בבני אדם טעון אישור מראש של ועדת הלסינקי, לפי ההוראות של התקנות, לפי הכללים האתיים המקובלים בעולם, ושמוגנים בין היתר בהצהרת הלסינקי, מסמכים נוספים, ויש סוג מסוים, או כמה סוגים של אישורים שטעונים בנוסף לאישור של ועדת הלסינקי, שהרבה פעמים היא של בית החולים או המוסד שבו זה מתנהל, גם אישור של משרד הבריאות, שצריך לקבל לפני כן המלצה חיובית, אחרי דיון, בוועדת הלסינקי העליונה של משרד הבריאות. שלושה סוגים של ניסויים צריכים את האישור הזה, כל מה שנוגע למערך הגנטי של בני אדם, מה שנוגע להפריית אישה שלא בדרך הטבע, ומשהו אחר שמנכ״ל משרד הבריאות חשב שראוי לדון בו בפורום הנכבד של הוועדה העליונה, לפני שזה מקבל אישור. אז לי די ברור שעריכת גנים נכנס למה שנוגע למערך הגנטי של בני אדם, לפעמים אם אנחנו נדבר על תאי רבייה, אז זה יכול לגעת גם לנושא של הפריית אישה שלא כדרך הטבע, ואם זה וזה לא מכסה את זה, אז יכול המנכ״ל להורות שכל ניסוי בתחום של עריכת גנים יגיע לוועדת הלסינקי העליונה או לגוף שהוא יחליט שהוא רוצה שיעץ לו בעניין הזה. מעט מאוד מקרים של ניסויים רפואיים בבני אדם מגיעים לדיון משפטי בבתי משפט בישראל. זה לא נושא שמגיע יותר מדי לבתי משפט, אבל פה ושם הוא ככה מגיח ומגיע לבית המשפט העליון. ובית המשפט העליון אמר בשנות ה-80 כבר, שהרגולציה על ניסויים רפואיים בבני אדם נועדה אכן לשים סייגים קצת ליצר המחקר, כדי שפירותיו יהיו לאדם לברכה ולא לכללה. וזו אמירה מאוד חשובה של בית המשפט העליון. שוב, משנות ה-80, הרבה לפני שמישהו חשב על עריכת גנים, וזה הקטע של הבטיחות. זה באמת אגב דיון במישהו שרצה לקבל תרופה ניסיונית שהופסק הניסוי בה כי היא התגלה שהיא לא בטיחותית. התייחסות נוספת, קצת יותר עדכנית, של בית המשפט העליון לנושאים של מחקרים, זה אגב דיון בבג"ץ בעניינו של פרופסור סלבין. כשבית המשפט אומר שפיתוח טכנולוגיה רפואית הוא אינטרס ציבורי, התקדמות ברפואה בוודאי אינטרס ציבורי, אבל לא צריך להתעלם מהצורך לפקח על יישום טיפולים ניסיוניים לשם הבטחת בטיחותם ויעילותם. שזה באמת, שוב פעם, הפוקוס הרבה פעמים של כל הפיקוח על ניסויים רפואיים בנושא של בטיחות ויעילות. וכשאנחנו באים לדיון בוועדת הלסינקי ושואלים את עצמנו מה השיקולים לאשר, אז באמת אנחנו מדברים על הבטיחות, אנחנו מדברים על היעילות, האם יש איזושהי אינדיקציה שהדבר הזה יכול להועיל, כי אחרת אנחנו לא מוכנים להעביר אנשים את הטיפול הזה. אבל יש עוד משהו שהוא קצת יותר ביואטי, נקרא לו, שנדון הרבה פעמים בדיונים, במיוחד בוועדה העליונה, פחות אני יודעת אם זה עולה לשולחן בוועדות בדרג יותר נמוך, וזה הנושא של המשמעות. של מה יעשה המחקר הזה, או מה יעשו התוצאות שלו, ומה יעשו ההשלכות שלו, על החיים של האנשים הספציפיים שמשתתפים, על החברה, על הכלכלה לפעמים, על כל מיני היבטים שהם נוגעים לסטיגמות או לייצור של דברים שאנחנו אולי לא היינו רוצים לראות אצלנו. עד כמה שאני יודעת והצלחתי לבדוק, יכול להיות שנעשים מחקרים בנושאים של שיבוט או עריכת גנים, אבל לא מחקרים שקיבלו אישור של הוועדה העליונה ומשרד הבריאות, זאת אומרת כנראה עדיין לא בבני אדם חיים ממש, באמת מחקרי בסיס, מחקרים במעבדה, בדברים שעדיין בשלבים יותר ראשוניים. ברור לי לחלוטין שאם מישהו ירצה לעשות ניסוי קליני עם השתתפות בני אדם בתחום הזה, חייב להגיע לוועדה העליונה במשרד הבריאות. אז מה אומר החוק בעצם? בואו ננתח את הסעיף שהיה לנו בחוק.
האם עריכת גנים, כמו שתוארה לנו כל כך יפה, בכל מיני שיטות, לאו דווקא הקריספר, היא פעולה אסורה לפי חוק השיבוט. אז שינוי גנטי זה כנראה כן. מכוון, אני מקווה. האם הוא קבוע? לא ברור. האם הוא בתאי רבייה? לא תמיד. נכון? דברים על סומטי, על תאי דם, האם זה משהו שבכלל החוק הזה חל עליו, אם זה לא בתאי רבייה? והאם אנחנו רוצים ליצור אדם? אז כדי להתכוון ליצור אדם, באמצעות שינוי גנטי בתאי רבייה, אנחנו חייבים כנראה לעשות את זה בתאי רבייה, אבל מי יודע, מדע בדיוני, הכל יכול לקרות. אז כנראה שזה לא בדיוק, אבל בואו נשאל את עצמנו רגע מה זה אדם, אוקיי? גם לזה יש השלכות בחוק. מי הוא אדם? פתחתי ויקיפדיה, יש הגדרה מדעית, טקסונומיה של המין והביולוגיה וכו', ויש את ה-DNA שמייחד אותנו, והוא שונה מכל אחד ואחד פה, לכל אחד ואחד פה יש DNA טיפה אחר, למרות שהוא בנוי מאותם הבסיסים. אז מה זה אדם? אז זאת ההגדרה המדעית, מילולית, חברתית, מה שאתם רוצים. יש הגדרה חוקית למי הוא אדם בישראל? סעיף 308 לחוק העונשין אומר לנו ממתי אדם הוא אדם. לצורך העניין של עבירות ההמתה. משעה שיצא הוולד כולו חי מבטן אמו, הרי הוא נחשב אדם. סעיף 1 לחוק הכשרות המשפטית אומר לנו, כל אדם כשר לזכויות וחובות מרגע גמר לידתו ועד מותו. זה אומר לנו מתי אדם הוא אדם, הוא לא אומר לנו מי הוא אדם, מה הוא אדם. וזו שאלה לא פשוטה. עכשיו, היו ניסיונות לחוקק תיקונים להגדרה של מה הוא אדם. ב-96, אחר כך היה עוד ניסיונות, בדרך כלל הניסיונות האלה באים להכליל עובר בהגדרה של אדם. עדיין הם לא אומרים מה הוא אדם. אז ההצעה הזאת נפלה, לא נכללה בסדר היום, הצעה מאוחרת יותר אפילו לא עלתה להצבעה בקריאה טרומית, ואנחנו עדיין נמצאים עם אותן הגדרות שאמרנו קודם. אנחנו יודעים ממתי אדם קשר לזכויות וחובות, ומתי אדם הוא כזה שאפשר להרוג אותו, אבל אנחנו עדיין לא בהכרח יודעים מהו אדם. מה מעורר לנו את הבעיות? ריפוי מחלות, צ'ק, נראה לי שכולנו עוסקים שזה נורא נחמד לרפא מחלות. גם כאלה שמתחילות בגיל המבוגר, אם אפשר למנוע אותם מראש, בכלל סבבה. מה עוד? למשל, אם לא היה לנו אותו, מה היינו עושים? קשה. יכול להיות שהוא לא היה נולד אם היינו משתמשים בטכניקות האלה כבר מזמן. אולי אנחנו רוצים לבחור תכונות. גאונות, יצירתיות, אפשר לעשות את זה, אנחנו יודעים איזה DNA עושה את זה? אפרט, עוד לא. יום אחד נדע, תהיו בטוחים. אולי אנחנו רוצים להכחיד תכונות מסוימות? לא לצלם אותי בבקשה. האם אנחנו נוכל יום אחד לצייר לנו את התינוקת שלנו? להגדיר איזה צבע עיניים יהיה לה, ואיזה צבע שיער, וכמה גבוהה היא תהיה או נמוכה, ואם היא תהיה חברותית, או חכמה, או דוגמנית, ומה הבעיה עם זה בכלל? למה לא? היום אנשים רוצים לבחור את מין האלוד, מחר הם יבחרו את צבע השיער שלו ותכונות אחרות שלו, והוא יהיה בריא ולא יהיו לו מחלות. נפלא, לא? פנטסטי. מהו אדם? אנחנו מוצפים בסרטים על מוטציות, ואולי הם קצת מופרעים מדי, אבל אני לא יודעת. אמרתי, מדע בדיוני, חלק מהדברים שדיברנו עליהם לפני 20 שנה בחוק איסור שיבוט, נחשבו אז מדע בדיוני, והיום אפשר לעשות אותם. אז שאלה טובה, מה עם אדם? אין לי תשובה עליה. הזכרנו את הנושא של הנדסה גנטית במזון, ובעלי חיים למזון. יש כבר, זה קורה בפועל. העולם מתמודד עם החשש ממזון מהונדס גנטית באמצעות סימון, זו התרופה של בייחוד אירופה וארצות הברית, בוא נסמן את כל המוצרים המהונדסים גנטית, ואז הציבור יחליט מה הוא רוצה לעשות איתם. האם נסמן אנשים מהונדסים גנטית כשהם יוולדו? ביום אחד הם יוולדו. מה אנחנו רוצים לעשות בדבר הזה? פה אני מגיעה לשאלה מה צריך החוק לומר. אז חוק איסור שיבוט הוא חוק שמתעדכן מדי פעם, המנגנון הזה מחייב אותנו לעדכן אותו מדי פעם, וטוב שכך, אנחנו כולנו באיזה כזה עומס יתר, שאם זה לא היה מחייב אותנו, אז לא היינו עושים את זה. ולכן יש לחוק ועדה מייעצת,
שהיא בעצם ועדת הלסינקי העליונה, והיא צריכה לעקוב אחרי התפתחות הרפואה והמדע בתחומים האלה ואחרים, להגיש דין וחשבון שנתי לכנסת ולשר הבריאות, ולהמליץ מה צריך לעשות. ואני פניתי כבר לוועדה העליונה, וביקשתי שיקיימו דיון בחוק השיבוט, לקראת פקיעת תוקפו בעוד שנה. אני חוששת שבגלל הבחירות, יש מצב ששנה זה לא מספיק זמן, אבל אנחנו מאוד נשתדל לעמוד בלוז, ולפעמים אנחנו כבר קרה לנו פעמיים או שלוש, היינו צריכים להכיל אותו רטרואקטיבית איזה כמה ימים כדי שיהיה רציפות. אבל הוועדה תדון, היא תדון באוגוסט נדמה לי נקבע הדיון, נכון? באוגוסט היא תדון בדבר הזה, יכול להיות שלפני כן נרצה לעשות איזשהו מהלך של היוועצות ציבורית, אולי כל קורא להתייחסויות וכו'. ואז היא תמליץ מה היא רוצה לעשות עם החוק. היא רוצה לתקן אותו, להשאיר אותו כמו שהוא, לבטל אותו, להשאיר אותו, כל דבר היא יכולה להמליץ, ואחר כך משרד הבריאות והממשלה יצטרכו להחליט מה הם עושים. תהליך תיקון חקיקה הוא ארוך, אם הוא יידרש, נצטרך להכין תזכיר, לפרסם אותו, לא עלה אתכם בפרטים, זה לוקח את הזמן שלו. ותמיד יש דיון בכנסת וחברי הכנסת יודעים הכל. הם יודעים הכל על שיבוט ועל הנדסה גנטית, ותמיד יש כמה שזה יותר נוגע לליבם וקרוב אליהם. ואני מקווה שבסופו של דבר, אם נגיע לחידוש החוק ואולי אם כאלה שינויים ואחרים, אז נצליח לעבור את זה בזמן ולהכניס חוק חדש או מתוקן לתוקף לפני מאי 2020. ומה שנשאר לנו זה לראות מה צופן לנו העתיד בעניין הזה. תנסו להיכנס לגוגל ולכתוב perfect baby בחיפוש תמונות. תקבלו תוצאה מאוד בהירה ויפה ותכולת עיניים. וזה קצת מטריד אותי, אני מודה. אני חוששת מתסריטים שתוארו בכל מיני סרטי מדע בדיוני, הכי מפורסם ביניהם הוא מה קרה בגטיקה. שלא נגיע למצב שבו יש מחלה קשה, שנקראת למשל כשל ביטוחי גנטי, שנזכור בתהליך הזה שכולנו שווים, ונשמור על התקווה שיהיה בסדר. ותודה רבה. שאלות? תודה רבה. תודה על ההרצאה. רציתי להוסיף, זה החוק של משרד הבריאות, אבל בישראל מותר לעשות עריכה גנטית בדברים שונים. אני רוצה להזכיר בנושא זה, להתייחס לכבוד האדם. האם כבוד האדם זה רק מה שאנחנו משנים בגופו בפועל, למשל עריכה גנטית או סלקציה, אם תרצו של תינוקות, או כל דבר שנוגע לרווחתו, לכבודו של האדם. המזון שאנחנו מזינים אותו, האוויר שהוא נושם, המים שהוא שותה וכולי. זה מעלה את עובדה, וזוהי עובדה, שעריכה גנטית בצמחים היא כבר היום, דבר מובן מאליו בכל העולם, גם בניסויים, גם בפועל זה קיים. זה לא אומר יש המון בעיות משפטיות, כן. יש המון בעיות אתיות, בעיות כלכליות וכדומה, אבל מבחינה חוקית בישראל מותר לעשות עריכה גנטית של צמחים, כמובן באישור של ועדה שיושבת על המתוחה וכולי וכולי. מדוע אני מזכיר את זה? זה אולי נשמע קצת, איך היית אומר, סלוגן, סיסמה, אבל, ולא בדיוק בהקשר של הזה, אבל למעשה היום המחלה, טבעי שאנשים ידאגו לבריאות, אבל המחלה שמפילה הכי הרבה חללים, הכי קשה, זאת מחלת הרעב והמחסור ביסודות לא מתאימים. אז במזונות לא מתאימים או לא מספקים. זה לא סלוגן, זוהי אמת. Okay. ולכן אני חושב שחשוב מאוד שלדיון הזה ייכנסו גם היבטים שנוגעים לבריאות האדם ולא כרוכים בעריכה גנטית של האדם עצמו. כן.
כן. אני הזכרתי מאוד בקצרה, וגם נותניאל דיבר על זה בהתחלה, שהנושא של עריכת גנים במזון ובבעלי חיים, ובמזון של בעלי חיים גם, הוא סוגיה שהיא אחרת קצת, היא שונה, היא לא פחות חשובה, אבל באמת לא שמענו עליה כל כך גם את הרקע המדעי, ואני פחות מודע, בן אדם הנכון לדבר עליה. יש בכל העולם את הדיון הזה לגבי מה התועלת מול הנזק של תירס מהונדס גנטית וסויה מהונדסת גנטית, ושוב, הפתרון שרוב מדינות העולם מצאו לדבר הזה, זה קודם כל להגיד, בוא נסמן את המזון הזה וניתן לאנשים לבחור מה הם קונים, אבל בהרבה מאוד סוגי מזון, עד כמה שאני יודעת, ושוב, זה פחות התחום שלי, כבר אין כל כך ברירה. אני הולכת לסופר, אני אקנה כל סויה שיש על המדף עם מהונדסת גנטית. אין אחרת. עכשיו, המאבק על הסימון בישראל הוא מאבק כלכלי ופוליטי קשה, ואנחנו עדיין לא לגמרי במקום טוב שם, אבל השאלה שאתה מעלה היא אחרת, אז עזבי את הסימון, האם זה מזיק לבריאות, שזה באמת נושא שחייבים לדבר עליו. יש עוד איזשהו רכיב שלא הזכרתי ואולי קשור לחוקים ופחות נוגע לרוב האנשים אולי שהגיעו לכאן, זה למשל הנושא של מחקרים במחוללי מחלות ביולוגיים, שגם שם יש מגבלות בחוק והתייחסות לחוק יותר מתוך החשש מטרור ביולוגי, אבל גם שם יש גם נושאים של עריכת גנים, ואנחנו התמקדנו בבני אדם, אז זה לא שזה לא חשוב כל היתר, אבל בהחלט נושאים לדיון אולי ביום עיון נפרד, עתניאל, יש לך, זרקו לך כפפה. עוד מישהו? כן, שאלה. כן. אני חושבת שאני אתחיל את טליה, תודה. אני רוצה, אם אני יכול להתקיל אותך, אם אני יכול לומר כך, את משפטנית עם הרבה מאוד ניסיון, ורציתי לדעת האם את חושבת, בלי ועדת הלסינקי העליונה, האם את אומרת בתור משפטנית, אני רואה בטכנולוגיה הזו איזשהו משהו שמצריך שינוי קונספטואלי משפטי, או לא איזשהו פסיק פה ועוד סעיף שאתה סעיף, אלא ברמה הקונספטואלית, אחרי שאני מבינה מה זה, זה ממש דורש שינוי מהותי. לא שפצו, שינוי, תפיסה חדשה משפטית, או שאת אומרת, לא, זה דומה מאוד למשהו אחר. קשה לי להגיד בדיוק באופן חד משמעי, כי באמת הרבה פעמים בתחומים האלה של הממשק בין המדע והחוק, האתיקה משחקת תפקיד מאוד מרכזי, והאתיקה היא עניין דינמי שמתפתח עם הזמן. אני כן בטוחה שאם רוצים ליצור הגבלה מאוד קונקרטית על הנושא של עריכת גנים לא בתאי רבייה, צריך לתקן את החוק כדי שהוא יחול גם על זה, זה לא בהכרח חייב להיות תיקון אוסרני, זה יכול להיות תיקון מסדיר, מפקח, מקביל, שנדע מה קורה, אבל יכול להיות שכרגע המערכת שמפקחת על ניסויים קליניים בבני אדם היא גם מספיק טובה. גם שם יש מה לתקן, יש הרבה מאוד שנים בצנרת חוק לניסויים קליניים, אבל הוא לא מתייחס קונקרטית לסוג מסוים של ניסוי, הוא נותן את המסגרת של איך מאשרים ומה שואלים. ולכן אם רוצים להכיל את ההוראות של הנדסה גנטית גם על שינוי גנטי מכוון, לא קבוע ולא בתאי רבייה, חייבים תיקון חקיקה, האם צריך או לא צריך את זה, זו שאלה מעל היכולת שלי לתת תשובה חד משמעית. אוקיי. היה עוד מישהו מאחורה? תודה רבה. צריך להיזהר ללכת מקיצוניות אחת לשנייה. לפני 3 שנים שמעתי הרצאה בניו יורק מרופא גרמני שמתעסק בביואתיקה. שם ההרצאה היה השפעת הרייך השלישי על הביואתיקה היום בגרמניה. והדבר המדהים היה ש-PGD, שאני ניאונטולוג, ו-PGD שנכנס ואנחנו משתמשים בזה, תודה לאל, בעזרתה של אפרט, בצורה בלתי רגילה, וזו הצלחה מדהימה, נאסרה בגרמניה עד לפני 5 שנים. הם למדו מאיתנו איך לעשות את כל ה-PGD ואת כל הדברים האלה. אז צריך נורא נורא להיזהר, לא ללכת מקיצוניות אחת לשנייה. אתה צודק לגמרי, PGD, אבחון גנטי טרום השרשה של עוברים שעוברים IVF, מעלה שאלות אתיות בפני עצמו, אבל כאשר הוא נעשה לצרכים קליניים, אז אנחנו מקבלים אותו ויש מקומות באמת שזה היה להם יותר קשה. הגרמנים אכן לוקים בתסמונת המטוטלת, בלי ספק.
תודה רבה על ההרצאה. את דיברת על משמעות בחוק, וזה נראה לי מדהים, כי בביוטיקה המשמעות היא מתפתחת כל שנה, ויש conflict of narratives. כשלמשל מדעים אומרים האבולוציה היא הולכת לאט מדי ואנחנו צריכים לשפר אותה, ויש לנו עכשיו כלים כדי ללכת הרבה יותר מהר, המשמעות החברתית היא הולכת הרבה יותר לאט. אז מה החוק עושה בין ההפרש הזה? תודה. בדרך כלל החוק הולך יותר לאט אפילו מהמדע ומהתפיסות החברתיות. דווקא במקרה הזה אולי קרה משהו טיפה הפוך, אבל פה באמת היתרון הגדול הזה של חוק לזמן קצוב, שכל כמה זמן צריך לחשוב עליו מחדש. כי אם היו קובעים את האיסור ב-99 וכאיסור קבוע, לדעתי לא היה מתקיים דיון ציבורי כל כמה זמן על הנושא של שיבוט, כי איכשהו יש לנו במדינה בעיות בוערות, תרתי משמע, לא פחות, אולי הרבה יותר. החוק קובע סף מינימום, נכון? האתיקה קובעת רף, אני לא המצאתי את הדבר הזה. האתיקה תמיד תהיה באיזשהו לבל אחד יותר גבוה, ולכן יכול להיות שיש משהו שמותר חוקית לעשות, וועדה אתית לא תרשה לעשות אותו בינתיים, כי זה לא, אין מספיק ידע, כי זה לא בטיחותי, כי לא ביססת מספיק את המדע הבסיסי על הדבר הזה, והמערכת יחסים הזאת צריכה להישאר. אני לא רוצה שנחוקק את כל האתיקה שלנו, כי היא, א', זה יהיה מאוד מאוד עוסרני, וב', זה יהיה לא גמיש, וג', זה לא מערכת היחסים הנכונה בין חוק ואתיקה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת כדי להחמיא לנו פעם אחת, ולספר שכשאני מציגה ברחבי העולם את החוק הישראלי ומשווה אותו לחוקים אחרים, הוא נתפס כמודל מוצלח לחקיקה שצפתה יפה את העתיד, חוק שנחקק בזמן שהטכנולוגיות שאנחנו מדברים עליהן היום לא היו קיימות בכלל, ובכל זאת הוא אחד החוקים שנראים היום הכי מאוזנים מבחינת האחריות שנגזרת מהם. זה שזה היה מורטוריום, זה שזה לא הגדיר באופן מדויק מדי טכנולוגיות מסוימות שאסורות, יש מדינות שחקקו בעבר והיום תקועות עם חוקים שהם לתמיד, ושהם מגבילים מדי ואוסרניים מדי, והמדע שם תקוע כתוצאה מזה. אז פעם אחת עשינו עבודה מצוינת, בואו נטפח לעצמנו על השכל. תודה רבה, ורדי. עוד שאלות? תודה רבה לכם.